בעקבות הרעב הכבד בארץ, יעקב אבינו שלח את בניו למצרים להביא אוכל. הפסוק אומר שאחי יוסף יורדים למצרים. מיד קופץ לנו הביטוי אחי יוסף. הדיון פה הוא בין יעקב לבניו, ויוסף בכלל לא חלק מהחיים שלהם כבר כמה שנים טובות. ואיזה מין אחים הם היו ליוסף? אז למה הכתוב מכנה אותם דווקא אחי יוסף ולא בני יעקב? המדרש עונה וגם פותח לנו חלון קטן לרגשות העזים שמלווים את כל הפרשה הזאת. המדרש אומר, מתחילה לא נהגו בו אחווה, אלא מחרוהו, ובסוף נתחרטו. בכל יום אמרו, נלך ונבקר עליו, ונשיבהו אל אביו. וכשאמר להם יעקב רדו למצרים, נתנו כולם בליבם לנהוג בו אחווה. המדרש אומר שיוסף היה לגמרי חלק מהחיים שלהם. הם חושבים עליו כל יום, מתחרטים, חולמים על תיקון. ועכשיו, כשהם נשלחים למצרים, הם מבינים שיש להם הזדמנות לבצע. מדרש אחר מדבר על כך שהאחים ממש מחפשים את יוסף במצרים. האחים הגיעו למצרים ופגשו את יוסף. יוסף לא מתגלה אליהם, אלא מאשים אותם בריגול. הוא מציע לקחת אחד מהאחים עד שהם יחזרו להביא את בנימין. רגע, אח אחד נשבע בעל כורחו ונגד רצונו, וכל האחים נמצאים שם ועדים לאירוע. מצלצל מוכר. זה דומה מאוד למכירת יוסף, והדמיון הזה מסעיר את האחים. ואז מגיע הפסוק הבא. ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו. על כן באה אלינו הצרה הזאת. כמה אפשר ללמוד מהפסוק הזה? אנחנו מגלים עכשיו שיוסף הנער התחנן על נפשו, והאחים סירבו לשמוע. המדרש מוסיף שיוסף היה מתחבט לרגלי כל אחד ואחד לבקש רחמים, ואף אחד לא ריחם עליו. כמה מצער וכואב התיאור הזה. אבל יש גם מסר מעודד העולה מהפסוק הזה, וזה לדעתי פסוק מכונן בפרשה. האחים מקבלים אחריות על המעשה שלהם ומבינים שיש כאן מידה כנגד מידה. אחרי כל כך הרבה שנים שהאחים חיו עם הכאב והאשמה על מכירת יוסף, עכשיו הם סוף סוף מדברים אחד עם השני על המעשה, ומבינים שהצרה שלהם קשורה לזה. מכאן יכול להתחיל תיקון. ויוסף שמע את הצער שלהם, וזה מחלחל, הוא לא מתאפק והולך ובוכה. אמנם יש עוד דרך לעבור, ורק בפרשה הבאה יוסף יתגלה לאחיו וינסה לאחות את השברים, אבל כאן מתחיל התיקון. הצרה מעוררת אותם להכרה בחטא ולוידוי שהם השלבים הראשונים בתשובה. ובנוסף לכך, עכשיו גם יוסף יודע עד כמה הם מצטערים. הרד"ק אומר שיש כאן מסר גם בשביל כל אדם. למדנו בסיפור הזה, כי כשתבוא צרה לאדם, ראוי לו לפשפש במעשיו ולבדוק מה היה המעשה הרע שעשה, ויתחרט עליו ויתוודה לפני האל ויבקש ממנו כפרה. צרות לא באות סתם, הן באות כדי שנתקדם ונצמח מהן. לסיכום, אי אפשר להתעלם ממשברים ומצרות. אחי יוסף מתנהגים סוף סוף כאחים ליוסף, נזכרים ומתוודים על הטעות, ומכאן נפתח את הדרך לתיקון. גם בחיינו כדאי להתייחס לצרות, לעצור רגע, לבדוק איזה מעשה אפשר לתקן, ומכאן להתקדם ולתקן. שבת שלום.